בעצם נתנו לי דירה, אבל זה בצוהר ממש גדול. נתנו לי דירה עם 7 מדרגות, והם יודעים שאני לא יכולה לעלות האבן. כל המסמכים שלי אומרים, זה ממש קשה לי. אני לא יכולה לעלות מדרגות. אני עולה מדרגות, אני נופלת, אני רוצה לרדת מדרגות, אני נופלת, השכנים מרימים אותי מהרצפה. הרופאים המליצו לי שאני צריכה לעשות טרמפה ולעשות, יהיה לי קל בבית. כן. שאני לא אהפוך אסירה בתוך הבית שלי. כן. ומאז אני רצה אחרי חלמיש שכן יתנו לי, יעזרו לי לעשות לי רמפה. ויהיה לי... חלמיש. אני דיירת חלמיש, כן. וכל פעם היו מוצאים לי סיבה. תביא את הפתק הזה, תביא ניירות, תחתימי, והייתי עושה את הכל, ואף אחד לא... ומסדר בריאות כן המליץ, זה כן שיהיה לי רמפה, וכן שיהיה לי כאילו נוכחות, כאילו לצאת ולעבור מהבית. אני קיבלתי מכתב של חלמיש שכן הם מבטיחים לי שכן בונים לי רמפה. ועל סמך זה אני הייתי בטוחה שהם כן הולכים ב... שכן בונים לי רמפה וגם עושים את כל העבודות. גם מנכ"ל חלמיש היה אצלי בתוך הבית. נכון. וגם מבטיח לי בתוך הבית שכן הוא תומך בי. הבטחה, לא דובים ולא יער. אף אחד לא עשה כלום. ואז מה קרה בעצם? אז הילדים החליטו שכן לקחו את ההחלטה שכן ישפצו וכן יעשו לי רמפה. הרמפה בנינו אותה לפני כמעט 6 חודשים. אוקיי. מעד שהתחלנו לעבוד, באו, אין 10 ימים, באו פה ועצרו את העבודה. והיינו בבית משפט, ובית משפט ביקש מהחלמיש שכן ייתן היתר לבניית הרמפה. והלכתי לחלמיש ותעקשתי ולשבתי שם שאני רוצה שכן מכתב, שיתנו לי מכתב שהם כן מטפלים בעניין. נשאר לי כוחות. נמאס לי. נמאס לי מכל הסיפור הזה. נמאס. מה אתה היית רוצה? פתרון. פתרון. לצאת. מה אני מבקשת? חופש? לצאת מהבית שלי? זה החיים שלי. הם לא יכולים לבוא לתת לי כן דירה, באותו רגע זה לא דירה, זה כלא.